פרשת ויחי. זו הפרשה שמסיימת את חומש בראשית. מאוד מעניין. זו פרשה שמדברת על פטירת יעקב אבינו, מה הוא מוסר לבניו הלאה לדורי דורות. היא נקראת פרשת ויחי. לכאורה, אם מדברים על נושא של פטירה של יעקב, אז זה ויחי, זה ויפטר. גם עוד מצאנו פרשת חיי שרה, שהיא מדברת על פטירת שרה אמנו, והיא נקראת חיי שרה. איזה חיים אלה? אם מדברים על פטירה וחיים, זה שתי דברים הפוכים. אז מה זה פרשת ויהי? המושג של חיים, אם נבין אותה בצורה הפשוטה, יש שתי חלקים. אנו מבינים מה זה חיים. אדם עושה חיים. חי כאן, אוכל, שותה, בונה בית. העולם הזה. זה מושג של חיים לפי מה שאנחנו רואים. אבל המושג של חיים אמיתיים זה חיי נצח. זה חיים שלא נגמרים אף פעם. וזה המצוות שהאדם עושה אותם. אמרו חכמנו, צדיקים במיטתם קרויים חיים. הוא נפטר מהעולם. הוא מת. בכל אופן, אמרו חכמנו, צדיקים במיטתם קרויים חיים. זה נקרא חיים אמיתיים. והפוך, ורשעים בחייהם. תראה רשע. שהוא הולך והוא בא והוא בונה והוא עושה. רשעים בחיים קרויים מתים. למה? אדם שלא עוסק בחיי נצח, לא עושה, לא מניח תפילין, לא מקיים מצוות, אז הוא מנותק מהחיים האמיתיים. הוא חי עם גוף בלי נשמה, לדוגמה קטנה. בואו נעביר טיפה יותר את העומק הדברים. הגמרא אומרת, אדם חייב בכבוד ההורים שלו. כיבוד הורים? דבר גדול. עד כדי כך כתוב פסוק בתורה, כבד את אביך ואת אמך. מה זה את אביך? לרבות חמיך, אחיך הגדול. אבל מה זה כבד? תן כבוד. לא מצאו לשון אחר? אמרו המפרשים, כבד במספרים זה 26. חף, בית, דלת. 26 זה שמו של הקדוש ברוך הוא. יוד כי וו כי 26. לרמוז לך, כשאתה מכבד את האבא שלך, אתה מתחבר לכבד את הקדוש ברוך הוא. אז האבא, האדם מרגיש לפיו אהבת נצח. אני חייב אותו לכבד בכל המובנים. עם כל זה, אמרו חכמנו, יש כבוד מועדף מאבא. יש אדם שאתה חייב לו יותר מאביך גם כן. עד כדי כך, אם האבא נמצא בצוהר ואותו אדם, נראה מי זה תכף, נמצא גם בצוהר, ואתה יכול להוציא אחד ביניהם, או את האבא, או אותו אדם. הוא קודם לאביך. מי האדם הזה שלפני אבא? מי? את הגמרא? אביו של לימדו תורה. אם יש לך רב, שהוא אותך לימד תורה, ובזכותו אתה מתקדם, אתה מתעלה. הוא קודם לאבא. ולמה? למה? אומרת הגמרא, אגב, זה הלכה למעשה. אביו הביאו לחיי העולם הזה. האבא, נכון? הוא שותף להביא את האדם לעולם הזה. רבו הביאו לחיי העולם הבא. דהיינו, הגיע לשמיים, הבן אדם, אחרי 120 שנה, מי אתה? האבא שלי כך וכך. לא יעזור לך כלום. אבא שלך גם נמצא באיזה פינה שמוחה. אבא שלך צריך גם עזרה כנראה באיזה מקום אחר. תביא ערב את האבא שלך. אבל אבא שלך היה בעייתי. לשמיים לא עזור כלום. רבו לימדו תורה.
שמר שבת, קיים מצוות. המצוות שהרב אותך לימד, זה יועיל לך, לא פה, אולי גם כאן, אבל בעיקר למעלה. אז החיי נצח, זה חיים אמיתיים שגם קובע להלכה למעשה. זה חיים. כתוב בהלכה. כעס בניין ברמת גן. יום כיפורים חל בשבת. יום הכי קדוש בשנה. כעס בניין, לא רב קומות. ויש שם אדם זקן 90 פלוס בערך. ספק חי, ספק מת. אם נציל אותו, יחיה אולי חצי שעה, אולי, אולי, ינשום טיפה. כדי להציל אותו צריכים להזעיק את כל המשטרה ואת כל המחבש. בקיצור, צוות של 100 אנשים עם רכבים להגיע להציל את האדם ששם נמצא לחצי שעה חיים. ומתי זה? יום הכיפורים חל בשבת. יום הכי קדוש בשנה. יום הכי קדוש, מה ההלכה אומרת? האם נחלל שבת או לא? בהלכה כן. 100 שוטרים, צוות שלם, כולם עובדים הכיפורים. להציל בן אדם שיחיה חצי שעה. למה? מה הוא יעשה אז? בואו נחשוב יחד. מה יעשה האדם הזה בחצי שעה שיחיה? מה הוא יעשה? במיטה ישכב. גמרנו. מה התשובה? הוא יכול להגיד בשתי דקות שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לחזור בתשובה. ואז אומרת הגמרא, אפילו רשע כל ימי חייו. אדם היה רשע כל החיים שלו, ובסוף ימיו חזר בתשובה, אמר שמע ישראל בכוונה, הכל נמחל לו. מה זה חיים? מה המושג של חיים? מה אתה עושה בתוכן של החיים האלה? אז החיים זה לא פירוש הוא מה אני עושה כאן. חיים זה חיי נצח. לכן יעקב כתוב, פרשת ויחי יעקב, הוא חי. גם כשהוא נפטר מהעולם הזה, הוא נקרא חי. ומצאנו בינתנו גם כן בפועל, אמרנו גם פעמים, רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, היה נשיא בישראל. היה נשיא בישראל. לפני שהוא נפטר אמר לבני הבית שלו, אני הולך מהעולם הזה, עולה למעלה, אבל כאן אני רוצה, תשאירו שולחן כמו שהוא קבוע. שולחן של שבת, כיסא שלי במקום, נר דולק. למה? הוא היה מגיע כל ערב שבת בעולם העליון, מגיע לעשות קידוש עם בני הבית שלו. אין כזה מושג בעולם. אין שום מקום בעולם שיהיו צדיקים בפועל, בחוש, כאן עולם הזה. יורד לעולם הזה, כאן עושה קידוש. אז זה לא חיים. זה חיי נצח. מי שחי בקדושה, יעקב אבינו לא מת, אומרת הגמרא. מה? זרעו בחיים. גם הוא בחיים. יש לו המשך עם ישראל חי וקיים. יעקב ביקש מהקדוש ברוך הוא, לפני שיפטר מהעולם, שיהיה חולה. עד יעקב, אבינו, איך אדם היה נפטר? הולך בדרך, מתעטש, אולי פעמיים, ונגמר. לכן אומרים, אדם שמתעטש, אומרים לו, חיים טובים, או לבריאות, כן? למה? לדעת שהמקור שלו, העיתוש זה הוצאת הנשמה, נשמה יוצא דרך האף, מתעטשים וגוברים. יעקב ביקש לו, ראש העולם, אני רוצה שתיתן לי אזהרה. מוכן להישאר חולה קצת בשביל למה? להיות חולה לפני מוות זה נקרא פחד מוות. נפטר נפטר, בסדר, נגמר. אבל זה שבועיים להרגיש שהוא לחשוב נפרד מכולם. זה פחד נוראי. המחשבה על המוות זה נורא. יעקב ביקש. למה? אמר, יש לי בנים. יש לי גם כסף, זה נכון. יש לי בנים. אני רוצה לדבר איתם. לדבר איתם. לא דיבורים פשוטים. דיבורים לנצח, לחנך אותם. איך ישמעו לי? אדם שהוא חולה, פתאום כל המשפחה באה מסביב, כן? מה הוא אמר?
מה הוא דיבר? מה הוא עשה? החולה, כשהוא גוסס, אז כל מילה קטנה, תראה ככה, ביקש, כי יותר הלב פתוח לשמוע ולקבל. כשהוא חי, דבר פעמיים. נבוא לך, מחר נדבר. פה אין מחר. פה זה עוד שעה הוא גומר. אז כל דקה רוצים לשמוע מה הוא אמר. ביקש יעקב חולי. ביקש יעקב להיות חולה רק כדי שהבנים שלו, השבטים, ישמעו את מה שיגיד להם. הוא רוצה לדבר איתם תוך אחד לאחד. היא באה אליי בוסף. איי, איי, איי. כתוב, וישתחו ישראל על ראש המיטה. בא יוסף אליו, יעקב משתחווה על ראש המיטה. יעקב משתחווה על ראש המיטה? למי? ליוסף. אמרו חכמנו, הוא משתחווה לשכינה. השכינה הייתה איתו ביחד. כל חולה, כל חולה, השכינה שם נמצאת. אגב, לכן מצווה לבקר את החולה. אדם חולה, לבקר אותו, כתוב, אדם בא לחולה, בקר אותו, הוא נוטל ממנו אחת מ-60, לוקח ממנו, מהחולי, מהרגשה, שהוא מרגיש לבד, חולי מרגיש לבד, בקר אותו, תנו עידוד. אז השתחווה יעקב, לא ליוסף, לשכינה. ומה הראיה? בוא נעשה, יש פסוק, כתוב, השם יסעדנו על ארס דווי. ארס דווי זה חולה, ששם נמצא. מה רמז שכינה? ניקח את המספר יוסף, זה 156, יוסף, 156. שכינה, שין חפי דון הד, 385. יחד זה 541, גימטריה ישראל. ישראל זה 541, שזה בדיוק כוללת יוסף ושכינה ביחד. וישתחו ישראל. מגיע יוסף, הבן שלו, ורבותיי, על זה נעמוד טיפה. מביא את שתי הבנים שלו, מנשה ואפריים. מנשה ואפריים באים לקבל ברכה מיעקב, מהסבא יעקב, באים לקבל את הברכה ממנו. ומה עשה? אגב, אפריים זה היה הצעיר, ומנשה היה הבכור. נו, אז הוא רוצה לברך אותם, ודרך אגב, מה הוא אומר להם? אתם יודעים מי אתם תהיו? דבר נורא והיום. כתוב, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, מאור החיים הקדוש. ככה מאור החיים הקדוש. שמנשה ואפריים הם בדרגה של האבות. בדרגה של אברהם, יצחק ויעקב. ויקרא בהם שמי בשם אבותיי, אברהם ויצחק. מה קרה? מה מיוחד במנשה ואפריים? הם כמו אבות? לא פשוט, זה לא פשוט. זה לא פשוט. הם כמו אברהם, יצחק ויעקב. ועוד דבר. כתוב שיעקב שם יד ימין על ראש אפריים, והוא הצעיר. מנשה הבכור. יוסף רואה את זה, אומר לו, אבא, אולי אתה טעית בטעות, שם את היד ימין על ראש הצעיר. אומר לו, בני, יד שנלחמה עם שרים בשמיים לא טועה. יד שלי לא טועה, יד לא טועה. לא טועה. בירך את אפריים לפני מנשה. ברכה. ומה הוא אומר? ויברכם ביום ההוא לאמור. שמעת ברכה. בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוקים כאפריים וכמנשה. אמרו חכמנו, פלא גדול, כשאבא רוצה לתת ברכה לבן שלו, מה הוא אומר לו? כל ערב שבת, ישמחה אלוקים כאפריים וכמנשה. אז קודם כל, מה זכו הם הקטנים האלה לקבל ברכה הכי חשובה שיש? אפילו רשבי, רשבי, ברך את הבן שלו, באותה ברכה. אגב, ערב שבת, לדעת שמצווה גדולה וחשובה שכל ילד יבוא לאבא
ויתן לו אבא ברכה יד ימין על הראש שלו, ברך אותו ברכה. ויאמר לו, ישימך אלוקים כאברהם וכמלה שם, ומצווה נשק את הידיים של אבא. האריז אליהם נשק את האמא שלו פה הרבה זמן. יש לי הרבה כוונות, אבל אפילו טיפה, אבל לא צריך הרבה זמן. יש הרבה כוונה בזה. אבל למה נשקים את הידיים של... למה? תורי רב. למה נשקים את הידיים של רב? מה העניין נשק את היד של הרב? למה? יד היא כותבת תורה. יד היא כותבת, דברי תורה כל הזמן. אז היד היא חשובה, אז נשקים את הידיים שלו. השם שבא לכאן ותלמודו בידו. בכל אופן, מה זכו? מה זכו מנשה ואפרים? שכל עם ישראל יברכו את הבנים שלהם. איזה ברכה? לא כיהודה, לא כיהודה. ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. למה? תשובה הפשוטה. מעד שהעולם נברא, מבריאת העולם עד עכשיו, מה הדבר שהרס את הכל? הקנאה. בואו נראה. קין והבל. השם בא עולם יפה. עולם יפה נתן להם, הכל טרי. פירות טריים, אדמה טריה. עולם חדש, איזה יופי. וקין מביא קורבן לשם, וגם הבל מביא. הבל הביא קורבן יפה מהכבשים, מהצון הכי טוב שיש, סוג א', וקין הביא מהירקות שלו, גם קורבן לשם. איזה סוג הוא הביא? איזה ירקות הביא מהביקורי שדה שהוא הביא? מה הביא קין לשם? מה הביא לו? יש חצילים שצומחים לאורך, שקשה לאכול אותם. מלפונים עם גרעינים כאלה גדולים, כן? זה מתאים אולי לבעל חי, אני יודע מה, אולי גם כן. מוכרים אותם אחרי הצהריים, משהו שיקרה מה שנשאר, פסולת. עגבניות, תרים אותם, נהיה עסיס, נהיה רסק. מביא לשם סוג דלת. בורא העולם ירד, לקח את הקורבן של הבל ולא קין. קין מקנה, נפגע. נו, מה עושה קינה? בוא נחשוב יחד. אם התורה לא הייתה מגלה את זה, היינו לא מבינים. מה? קדוש ברוך הוא בוחר באחי ולא בי? והקינה הורסת. כשאדם מקנה, הוא מאבד את העשתונות. כשהאדם נכנס לו קנאה, יצרה פשוט מאבד לו את המחשבה המינימלית. ויקום קין על הבל אחיו, ויהרגהו. הורג את אחיו. אגב, מה זה ויקום קין? מה זה ויקום קין? אמרו חכמנו, הבל היה חזק, הבל הגיבור. הבל הגיבור, קין בא אליו, והבל עשו יאבקות ביניהם. וקין גבה, הבל גבה על קין. הבל גבה על קין. קין היה למטה, הבל מחזיק אותו חזק. אמר לו, קין, אח שלי, תראה מה יקרה עכשיו. אם תהרוג אותי, לא חבל, אבא יהיה אב שקול, למה תהיה רוצח? תעזב אותי. אז הבל שיחרר אותו, כתוב, ויקום קין, מה זה ויקום? היה למטה, התעורר והרג אותו. תראו למה אתה יכול להגיע, קנאה. נראה הלאה בהיסטוריה, יצחק, ישמעאל אותו, רדף אותו, עשיו ויעקב, האחים ויוסף, קנאו בו. ויקנאו בו אחיו, ראשי עולם, מה אתה מקנא? איפה זה יכול להוביל? עד אחד, קנאו בו. למה קנאו בו? זאת אומרת, נתפסים, אבא אותו לו, מה קרה בסוף? רצו להרוג אותו. למה אתה מעדיף את הקטן לפני הגדול? קנאה אכלה עולם. וכל אחד יחשוב טיפה, הוא לא מקנא במי, בשכן ובעובד ובשני. אין מעצורים לקנאה. אומר המשנה, אומרת, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מה זה האדם? תראו לאדם הגדול, האדם הגדול נופל. זה סכנה, מידות. אדם שנמצא בקומה 32, רוצה, הוא אומר, אני ארד למטה ואני אעצור בקומה 12. כשיורדים מתרסקים, אין לעצור באמצע. רואה יעקב אבינו, רואה דבר מאוד מעניין.
מברך את מנשה הקטן לפני, את אפרים הקטן לפני מנשה. ומנשה לא מגיב, שותק. מה? לא מקנה? מנשה לא מקנה? ישמחה אלוקים, כאפרים אחי מנשה. שולי קינה. בתים נהרסים, אחים נפחים לאויבים על קינה. מה קינה? רואים בתים טובים, אבא הולך מהעולם, יש ירושה טיפה, פתאום אתה מגלה לך איזה, על כסף ועל דמיונות. ולא, גם כשהוא חי, השמר, הקינה אוכלת. ונחשוב הלאה. אבל איך מנשה שותק? איך? איך מנשה הגדול שותק כשאחיו הקטן מקבל ברכה מועדפת ממנו? התשובה היא האבא יוסף. האבא שתק ולא דיבר, שאתה מחנך טוב. יוסף, מה עשו לו? מה לא עשו לו, יוסף? מה לא? להרוג אותו. לתוך בור, מה לא עשו לו? יוסף, כלום. איפה יוסף למד את זה? איזה קורס עבר? איזה קורס עבר יוסף לקבל את זה? אמא שלו רחל, שתקה. יום החתונה שלה, סמלה לבנה, בוא נחשב, זה פלא גדול. קלה מוכנה לחופה כבר. לא חופה, זה לא פשוט. יעקב אבינו להקים בית ישראל, מתכוננת, סמלה לבנה, תהילים, הכל מוכנה. קורא לאבא שלה לבן? בואי בואי. אני לבן, קוראים לי, יש לך סמלה לבנה? תורידי את זה, שימי את זה לחותך, ללאה. ורחל שותקת. ברמז קטן יכלה להגיד ליעקב, יש פה טעות, אין חופה. את הסימנים מסרה לה. יוסף למד אמא שלו לשתוק. אז מנשה למד מיוסף ומרחל לשתוק. שתק. אבל עוד דבר. אז מה אמרנו שמברכים את הבנים? מה ברכה? מידות. בני תהיה מידות טובות. שואלים על חתן. איך הוא בחור טוב? הוא למדן. הוא יודע לדבר. הוא לומד טוב. מתפלל מצוין. מה עם מידות? תשאל עליו מה המידות שלו. הוא וטרן או לא? מתפלל. אבל הוא לא כעסן? פעם שואל, אתה בא לראש שיבה אחת. בא אבא, יש לי בת טובה, אני רוצה חתן, אבל תשאל. הכל שאל. איך הוא מתפלל ואיך הוא לומד. אומר, גם אתה שואל? איך הוא למדן, כן. אומר לראש שיבה, זה הסוף? כן, מצוין. לא, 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 מותק. תעצור דקה. תשאל, בחדר שהוא הולך לישון, הוא מפריע לאחרים, מגיע מאוחר, מדיק את האור בלילה, מתחשב בזולת, איך הוא אוכל? תשאל את זה, תשאל. האישה חיה עם בעלה במידות שלו. אדם שהוא כעסן, הוא לא מתחשב, הוא למדן, אבל הוא הורס אותה. למדן הוא דבר נפלא, אבל יש לו, אם יש לו מידות טובות. ישמחה אלוקים, לא תהיה למדן, לא תהיה לבד. מידות טובות, לא תהיה, לא, קנאה ביניכם. עוד דבר. מה מיוחד בהם? איפה למדו מנשה ואפרים? בבני ברק או בירושלים? מנשה ואפרים גדלו במצרים. בלי בתי ספר, בלי תלמוד תורה, בלי שיעורי עזר, בלי כלום. מי חינך אותם? בואו נחשוב יחד. זורקים משפחה במצרים, מקור הטומאה. מצרים זה מקום הטומאה עולמי. הזוהר כותב, מי שהיה בא למצרים לא היה יוצא. כוח הטומאה הכי עולמי שיש. שמה שמור אותם, גדל אותם. איך הצליחו לגדול? האבא, יוסף, בא לבית, אמר להם, עשיתי עסקה עכשיו בזהב, הוא היה שר האוצר העולמי, לא דיבר, כלום, לא פלאפונים ולא עניינים, בא לבית, הכל מנותק. יש לי ילדים מחכים לי. מי זה אני בשבילם? על מה אתה מדבר? מה אתה משדר לבנים שלך? על כסף? על דבר אחר? כשאבא אומר, אני לפניכם, רק תורה. ודרך אגב, לא נשכח דבר אחד, מי הייתה אמא שלהם? אסנת. היא הייתה אמא, ביתה של דינה. היא שמרה עליהם בבית. רואים מכאן. אל תסמוך על המנהל
או על המורה. דבר ראשון זה אתה אבא. האבא והאימא הם הקובעים לצורת החינוך של הילד. אם המורה יגיד הרבה דברים טובים, וכשישמע הבן מאבא שלו הפוך, הוא לא יעשה שום דבר. כלום. חושבים ההורים, אני משוחרר. הבן עומד בית ספר, אני כבר מסודר. טעות איומה. אתה צריך לדעת שאתה תבחן אותו בא משבוע, דבר איתו, מה קיבלת, מה ראית, שידע הבן, אבא שלי, יוסף בא. שר האוצר העולמי מגיע לבית שלו, כלום. אין מניות, אין דולר עלה, חוץ לארץ, יש אנשים גם בלילה, משקעים, כל מיני השקעות. אין לו מנוחה בכלל, כלום. הוא לא עבד, לא מסכן. פרנסה? פרנסה. הוא נותן פרנסה. אתה חושב, אתה השקעת, הרווחת, הוא נותן פרנסה. אמרו חכמנו, כל מזונותיו של אדם קצובים לו. הוא טוב. כל מזונותיו של אדם קצובים לו, מתשרי עד תשרי, חוץ מתשרי. מה זה? מבין, תשרי זה ראש שנה, נכון? עד תשרי הוא מן. מה זה חוץ מתשרי? מה זה חוץ מתשרי? תשרי תף שין רש יוד. אגב, זה הסוף ההתחלה, כן? תף שין רש יוד. מה אלה? תף תלמוד תורה. אתה מוציא כסף על לימוד תורה. יש לך תקציב שלתי, תקציב. תקציב 100,000 דולר לשנה. תקציב. גמרת, הכל נגמר. אבל אם אתה מוציא על תף, על דברי תורה, על תורה, מורה שילמד אותך על קודש, זה מה שאתה מוציא תקבל. תקבל כפול. זה לא הוצאה נקרא בספרי החשבונאות, לא נקרא מהתקציב המקובל. זה בונוס. תף זה תורה. שין זה שבת. מה שאתה מוציא על שבת, תקבל. ראש, ראשי חודשים. ראש חודש זה גם דבר, זה לא כמו יום טוב. יוד זה ימים טובים. מה שאתה מוציא, תקבל. דרך אגב, שימו לב טוב. שבת ומועד. מועד זה נקרא חג. מה שאתה מוציא על שבת, תקבל כפול. במילה שבת. איך? איך עושים שבת? שין בטף. שין זה שלוש, מספר קטן, שלוש. שלוש מאות זה שלוש, שלוש. שין נקרא שלוש. אתה מוציא שין, אתה מוציא שלוש, קונה דגים בשלוש, הכל פי שלוש, כן? אתה מקבל בטף. בית שתיים, תף ארבע, שש. שבת, אתה מוציא שין, שלוש, מקבל שש. שבת, בטף, שתיים וארבע, שש. יפה. מועד, זה אחד. מועדים, מועד. איך עושים מועד? טוב, הכל במילים. הכל במילים. מועד כותבים, מם, וו, עין, דלת, מועד, נכון? מם זה 40. במילה מועד, אתה משקיע מם, 40, 40 שקלים, 40, 400 שקל, כן? מה אתה מקבל? וו, עין, דלת, וו זה נקרא 6, עין, 70, דלת, 4, 80. משקיע, מועד, 4 מקבל 80, 80 כפול. 40 מקבל 80 במילה מועד. אבא שימו לב טוב. מה זה קצובין לו? מה זה קצובין לו? כל מזונותיו של... מה זה קצובין לו? קצובין! כמו הספרים ככה. אתה מגיע ערב שבת לבית, שאתה רוצה לך כסף. קונה קניות דגים, אתה יודע מה, רוצה... מה שאתה רוצה, אם ארגן, תתן לי דק כזה ודק כזה. נו, כמה זה עולה כל ההוצאות שאתה רוצה, צריכה לשבת לפי הצרכים שלך? 400 שקלים. מינימום. פירות, ירק שבת. אוף, עוד פעם 400 שקלים. אתה עושה לה פתאום מחדש, כזה מצב רוח, כזה גרוע. אתה מוציא לה. 50 פה, 20 שם, כסף קטן פורט לה, כן? פתאום אין לו. התקבל את זה, הכסף הזה. אם אתה לא מביא את זה בצורה טובה, לא תקבל כפול. יוריד לך מהנטו. קצובין לא, לפי המעשים שלך. תן בשמחה, ברוך השם הזמן. מה היא מבלה? מה היא קונה? מה היא עושה? אתה יושב ואוכל. זה הכל. היא הולכה לשוק, היא מביאה, היא צריכה למשל אתה, ודאי את עום, ובסוף, למה אין מלח? תשים,
כל מזונותיו של אדם קצובים לו לפי המעשים שלו. איך אתה נותן? תחייך, תשמע. מגיע שבת שלך אפשרות לאכול, לעונג שבת. אתה עושה לפנים חמוצות? שעה ביה? האדם הוא קובע את השפע שלו. אגב, שימו לב, לשפע, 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 שפע משמיים. אותיות פשע, נכון? אותם אותיות. שין, פי, עין. אתה קובע, אתה יכול לקבוע לפי הרצון שאתה נותן, רואים ממך, איפה זה עובד. אתה רוצה שפע משמיים, שפע משמיים, לשבת קודש, עונג שבת, עונג אותיות, נגע. נגע זה פצעים דרך אגב. או מגע שבת, או עונג, או נגע. הקמצן שומע שבת מפחד. נגע. אז כל מזונותיו קצובים לו. ויברכם ביום ההוא למה. אז במצרים, מה? שם לגדל ילדים? זה המעלה, לא... כשימצאים יד הסבא הגדול, לבד לגדול. אבל שימו לב טוב. מה זה ויברכם ביום ההוא לאמור? מה זה ביום ההוא? איי, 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 איי. מה זה ביום ההוא? מה זה ביום? ויברכם ביום ההוא. מה זה ביום ההוא? ביום, בדיים, בלילה. תראו. עומד יעקב, אומר, בני יוסף, אלה הנכדים שלך, אה? רוצה להביא לכם ברכה. יש לכם כוח. ברכה מיוחדת. בואו נראה מה הכוח של האבא, נעביר לבנים. דוגמה קטנה, אדם, יש לו איזה עסק, חנות לתכשיטנות, או לצורפות. אומר לבן, תעבוד בחנות שלי, כן? אני יהלומן, תעבוד הלאה, לא תעבוד, אל תהיה מאי. אדם שלו, יש אדם שהוא דייג, הבן לעבוד באותו סכום שהאבא מצליח, לא? האבא פה הצליח. מסתכל יעקב על יוסף הצדיק. מה המעלה שלו? איפה יוסף גדל? התרומם. רבותי יוסף, כתוב בספרים, בספירות, בספירות, יש אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. שבעה רועים נקרא יוסף. יוסף הצדיק הוא השישי. הוא השישי. משיח בן יוסף. איך הוא זכה? איזה קופה? פעמים אנשים עושים קופה. עושים איזה עסקה? עושים קופה קופה, הרוויח. כשיוסף ניצל מהעריות, התגבר על יצרו, מה שם כתוב? ויהי ביום ההוא, ותפסו בבגדו. ויהי היום, ויהי היום. כשניסתה להכשיל אותו כתוב, ויהי היום, תפסה אותו וברח. אותו יום הזה, שהוא גדל, וגדל והצליח, ויעקב, ויברכם ביום ההוא. אותו יום שהאבא שלכם, יוסף, גדל, זה יעמוד לכם בזכות. עוד פירוש. מה זה ויברכם ביום ההוא? איזה ברכה דותי. אדם שומע שיעורי תורה, שומע, שומע. מה זה עולם הבא? מה זה נצח? תתעורר. מתעורר. אם אדם מחליט לעצום מחלטה, אני מתעורר. מתעורר. רוצה לגדול. אבל, אחר כך הוא מתקרר, מתקרר. הרבה גדולים הגיעו למסקנה אחת. מה שהם שמעו ניסו ליישם, לא חיכו למחרת. אדם גדול, הוא מגיע למסקנה, אם הוא שמע דבר, וזה נכון, לא נותן לזמן לקרר אותו. מחכה למחר, הוא ייפול. אל תאמר מחר. רבי עקיבא, גיל 40 שנה היה, עם הארץ. איך הוא גדל? איך הוא צמח? הוא פעם ראה באיזה מקום. סלע גדול, יש בו חור. יש חור בסלע. מסתכל, מי קדח פה חור? רואה טיפות מים דולפות בקצב כל הזמן. טיפה אחרי טיפה. עמד ואמר רגע אחד, אם המים האלה יש להם, אין להם כוח, עושה חור בסלע, שהוא קשה,
תורה לא תשנה אותי? החליט שהוא מחליט לשנות כיוון. כמה אנשים עברו ליד המקום הזה וצילמו את זה, שחו את זה, עשו את זה גוליית נוף. משהו מעניין מאוד, הוא נשאר הלאה. רבי עקיבא הפנים לעצמו, ואז הוא צמח. הברכה היא, אל תפסיד את היום ההוא. ויברכם ביום ההוא. יש לאדם בחיים שלו כמה ימים טובים, רק הוא משאיר אותם. אם אדם מחליט שאני תופס עצמי ביום ההוא, מצליח. היה כאן מישהו לפני המון שנים. ראה אותי באיזה ערב אחד ברחוב נחמיה בבני ברק. בא אליי, גבוה, חסון. הוא אומר, הייתי בשיעור פה, בשיעור כאן. אני הייתי נהג משאית מבת ים. זה נכון. אני מגיע כאן לשוערים, מבת ים פעם בשבוע. הוא כבר חיבק אותי. ותשמע סיפור, אומר לי. אני שומע. אני שמעתי בשיעור פה, שדיברת על ציצית. פעם, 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 מה נקרא ציצית? מה זה מציל את הבן אדם? מה זה עושה? דיבר חבר, דיברנו על זה פעם. במצווה גדולה. אומר לי, אני החלטתי שאני הולך למחרת, קונה ציצית. אני בלי כיפה, לא, בסדר, אבל עושה ציצית לעצמי. כאן הציצית. גר בת ים. הוא אומר לי שהוא חי עם גויה. שם ירחם, חי עם גויה ביחד. ושם ישבור ויציל. זה העבירה הכי חמורה שיש. קנה ציצית מבני ברק, שם על עצמו, החליט שהוא עושה מצווה, אבל עושה אותה למחרת, לא מחכה. הוא מספר לי, והנה, בערב, נמצאים ביחד. אומרת לו, מה החוטים האלה? מה החוטים האלה? הלבנים? מה קרה? גופיה חדשה? גופיה עם חוטים? מסביר לה, תראי, אנחנו יהודים, והריבוע הזה, זה מראה על הקדוש ברוך הוא שהוא נמצא בארבע חוד השמיים, זה לכן זה מרובע. והפתילים האלה זה לא סתם זה, עם שם השם, מסביר לה, כתוב, זה לא סתם קשירות, זה שם השם, זה יהוד וכי. והתנפלה עליו, מי אתם בכלל? התנפלה על היהדות, והתחילה להוציא מילים לא נכונות, הוא שומע פתאום פעם ראשונה שמוציא ממנה את מה שהיא באמת כזאת. מה? את מדברת נגד יהודים? כן, בקיצור רב איתה, באותו ערב, ערב שבת, אמר, לך לבית שלי. בלי חוכמות, שם לא עצרים הרבה מחשבה לפני כן. לקח אותה ושחרר ממנו. ברוך שפטרנו. מספר לי, יאללה. כעבור שבועיים שלוש הכיר בחורה יהודיה מבת ים, אבל רחוקה ממצוות. שוב פעם, מה זה? אומרת לו, מסביר לה. אה, ככה? אבל למה זה בצבע לבן, ולמה זה כזה? בואי תראי, יש פה רב, נשאל אותו. חול הרב, מספר לי. מה זה הציציות האלה? הרב שמע, זוג צעיר, רוצה לדעת, רוצה לדעת, באמת. תראו, הסביר להם, אבל יש לי רעיון אמר להם. יש סמינר ערכים, סמינר ערכים שהוא עושה סוף שבוע, מחמישי עד מוצא שבת, שמה יתשובות לכל. מי היה תרח, מי היה אברהם, מה תפילין שחורות. כל השאלות שם, איפה ישיבות? לכו לערכים. קיבלנו את זה, מספר לי. באתי לערכים, אני והיא, וקיבלנו תשובות, איזה ציבור מעניין, איזה מושגים. ואז התקדמנו, היא חזרה בתשובה, אני גם אחריה, התחתנו כיהודים לכל דבר. היום אני לומד כמה שעות, ראה אותי, סיפר לי. איך זה התחיל? שהוא החליט שהוא עושה מיד צעד נכון, לא מחכה לשבוע הבא. ויברכם ביום ההוא. יש יום בחיים, תתפוס אותו. תתפוס אותו. הברכה של בן אדם, אל תחמיץ, אל תחכה, אל תחכה. אנחנו אומרים את הפירוש הזה. מה זה עמלק? זה כוח הרע בעולם. עמלק זה נקרא סמל הרע בעולם. נגד עם ישראל. מה הרמז לנו? יהודי, תשמע, תתחיל טיפה לחיות, תפילין, תעשה צעד, מה יש? עין, יש עמלק, עוד מעט. לאכול זה מיד, מצוות, עין, עוד מעט. טוב, נגמר עוד מעט זה. בא לך, יש שבועיים, נו, מה איתך?
מם. מחר. לא עבר מחר כבר? עין עוד מעט. מם מחר. טוב, נגיע מחר. מה איתך? למד. תשמע, לא יכול. אני לא יכול. לא יכול. לא יכול, אליה ספילין. טוב, נגמר לא יכול. קוף, תשמע, אתה כן יכול. תשמע, קשה לי. פה סעמדק. ויברכם ביום ארוך. היה. שיגיע הזמן. יש לך זמן נכון. תתפוס אותו. אתה רוצה לשידוכים. דוגמה, אתה רוצה בחורה לשידוך. לשידוך, לשידוך. בחורה טובה. יוצאת פעמיים, שלוש, עשר, עשרים. מה יותר מזה צריך? מה, תשתנה בגובה שלה? זה נקרא גיל העמידה, לא משתנים בגובה. מה, היא קטנה? נגמר. מה אתה תראה, מה? ואתה רואה הצעות טובות. מחכה למה? אתה מפסיד את החיים, לפעמים, זה הזמן. גם בעסקים, תעשה את העסק עכשיו, ותפתח, לא נמתין משהו אחר. בא לך דברים נכונים, אל תחכה. אתה לפעמים מפסיד, אוי, מפסיד את החיים שלו. חיכה והמתין, עושה השוואות. ויברכם ביום ההוא. גמרא אומרת, אמר רב יוסף, רב יוסף אמר לעצמו, יוסף היה אדם גדול, מלא בתורה, תהי לחשוב על העבר שלו. הוא אמר, אילולי ההוא יומה, שואל הגמרא, אילולי ההוא יומה, כמה יוסי, איקה בשוקה. בשוקה יש הרבה יוסי, יוסי הסנדר והחיית. מה הרים אותי, רב יוסף? מה? אותו יום. אילולי ההוא יומה. החלטתי שאני גודל. המילה אביך, אגב, אביך, זה אבא שלך, כן? זה א', ב' י' ח', אביך. סופי תיבות מההתחלה לאביך, ח' זה כמה, י' יוסי, איקה בשוקה. מה זה אביך? תחשוב טוב. כמה יוסי איקה בשוקה. המילה יוסי, יש הרבה הרבה פה ושמה. אבל איפה אתה? איפה היום שלך? ויברכם ביום ההוא. שלא תפסיד את היום. לא תפסיד. אם מפסידים את היום הזה, אחר כך הזמן עובר וחולף, ואתה רואה אחורה והכל נגמר לפעמים. זה הרבחה שיש. ויעקב מברך אותם אחד לאחד. הוא מגיע לראובן. ראובן. איי ראובן. בחורי אתה. אתה בחור שלי. כל ראשית עוני. אתה היקר שלי. ראובן שמח. הוא אומר, לא יתר סט, יתר עוז. מה זה סט? היה בכור, ראובן היה בכור. אומר לו, אתה היית ראוי להיות כהן, במקדש. עוז מלך. עוז זה מלכות. ומה קרה אבא? אומר לו, יעקב, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. אמר לו, תשמע רבי ואללה. פחס כמים. המים הולכים מהר. אתה מהרת, מהרת, מהרת. היית עושה דברים במהירות. פזיז, פזיז. לא חשבת נכון? פחס כמים אל תותר. מה זה אל תותר? לא יישאר ממך כלום. לא בכורה, ולא כהונה, ולא מלכות. מה עשה יוסף? מה עשה ראובן? מה הבעיה שלו? מה? איפה הוא נפל? איפה? חז"ל אומרים, מאוד מעניין, נפטרה רחל ממנו. רחל נפטרה. עכשיו, איפה היה נמצא יעקב תמיד? הוא אל רחל. יש גם לאה ובלהה וזלפה. נפטרה רחל ממנו, יעקב שם את המיטה שלו בו אל בלהה שפחת רחל. מגיע ראובן, אבא נמצא. אצל בלהה, מה עם אמא שלי לאה? לאה אמא שלי, יותר חשובה. יותר חשובה מהשפחה. הוא פוגע באמא שלי, שואל חז"ל, עלבון אמו טבע. מה עשה? לקח את המיטה של יעקב, שם באוהל לאה. אומר לי, יעקב, ראובן, אתה חושב שאני עושה מה שאני רוצה? אתה חושב שאני מתאהל איפה שאני רוצה? חז"ל אומרים, חיללת יצוי עלה היה, יורד ענן משמיים, זה השכינה יורדת על האוהל, או אצל רחל, או לאה, או בלהה, או זלפה. אני לא הולך מה שאני רוצה. יש ענן משמיים, שכינה באה משמיים, ואתה בלבלת את זה? תשאל אותי, מה לעשות? אתה עושה מה שאתה רוצה? אם אדם לא רואה את השכינה, לא יודע מה אבא עושה,
זה הטעות שלו. לכן לא קיבל לא את המלכות, שזה נקרא צריך שכינה, לא את הכהונה. אומר הבן איש חי, דבר חדש. חי כותב, דבר נפלא. ראובן לא בלבל, לא הוציא מיטה, מה פתאום? מה הוציא מיטה שלו? מאוהל בלהה, מה? יעקב אבינו. מה עשה ראובן? כשראה את יעקב מגיע לבלהה, אז הוא עמד בחוץ והרעיש. עשה רעש, כן, עשה רעש. שירים, משפחות, תהילים, יודע מה, כן? וזה הפריע ליעקב. זה נקרא בלבל אותו. לא שעשה כלום. אומר הבן איש חי, פירוש נפלא זה. זה דבר חדש. לא הוציא מיטה שלו, לא. הוא אומר, לא עשה כלום, רק הפריע בחוץ. הוא אומר, בא ראובן, רבותיי, בא ראובן, ונשק אותו על הפירוש הזה. שהוא חידש, שלא הוא בלבל בכוח להוציא למרק, עשה בחוץ פרש. נפטר יעקב. אגב, נפטר יעקב אלו. יהיה לחברון, מה זה מכפלה? נפטר יעקב. אבל כבד במצרים. יעקב הגיע למצרים, פסק הרעב. עכשיו, רוצים לקבור אותו, את יעקב. יש שם מחסום. מחסום. עומד עשיו ואומר, רגע אחד. מה אתם עושים פה? זה המקום שלי. מה? עשיו אומר, זה המקום שלי. לא נותן את יעקב לקבורה. אמרו לו, שמה היה עשיו? אבל מכרת ליעקב את המקום שלך. תראו לי את השטר מחירה. רוצה לראות. מה נראה לך? יש פה לוויה גדולה. לא, אני עוצר את הכל. אני פה אחרי זה שלי. תראו לי את השטר. שלחו את נפתלי, איילה שלוחה, לך למצרים, לארץ גושן, שם בארון, תוציא את ה... תראה את השטר מחירה שהוא מחר. לוקח זמן. בינתיים עשיו מדבר דיבורים איתם. אמרו חכמנו. לדן בן יעקב היה לו בן, חירש אילם. קראו לו חושים בן דן. חירש אילם. חושים. שואל בידיים שלו, למה את יעקב סבא מעקבים? למה? תקברו אותו, אסור לחכות. רמזו לו, יש פה אחד שהוא מעקב. מי זה? זה עשיו. בא אליו, אמרו חכמנו, אתה מעקב את הסבא לקבר? תן קפיצה, נטירה למעלה, נתן לו מכה ככה חזקה, אבל מכה, רצינית. אבל לא סתם מכה. והפריט את הראש מהגוף. הפריט. ואז התגלגל הראש של עשיו, תחזק ליעקב אבינו, וקברו את יעקב. זה חזר. שימו לב טוב. שימו טוב. חושים בן דן, חירש שלם, הוא את המצב יציל? איפה כל הגיבורים? איפה יהודה, ראובן, איפה שמעון ולוי? בנים של יעקב, לא כואב להם? נערו את עשיו. שדרכו אותו. מה התשובה? כולם מפרשים ככה. מה עשה עשיו? אני דוד שלכם. מי אני? דיבר סיפורים על עצמו. יצחק אבא שלי היה, דיבר איתם דברים, הבנים, דברים שהיה כאילו שהוא בסדר, הוא צדיק, סיפורי המקרא. והם שמעו אותו. לשמוע את הרשע, אתה מתקרב אליו. שמעו אותו, אי אפשר לפגוע בו. חושים בן דן לא שמע כלום חירש אליהם. מי שלא שומע יכול לפגוע. לפעמים אתה שומע רשע, כלום. מספר לך סיפורים, אתה מתחבר אליו. תדע לך להתרחק. מאנשים לא טובים, הוא מושך אותך אליו. אתה מתחבר אליו, ועד אתה מגיע למצב שאתה יכול לראות את יעקב מוטל ברצפה, ולא להגיב כלום. מוטל ברצפה, לא להגיב. למה? מספר סיפורים. אין לנו מושג כמה הדבר הזה חמור. נקבר יעקב, חוזר בחזרה, ואז האחים באו אל יוסף, ופחדו, אמרו עכשיו, לא הסתמנו יוסף עכשיו, אוי, עכשיו נבוא בחזרה, יפגע בנו בחזרה, ירוג אותנו, מי יודע מה יעשה עכשיו, אבא נפטר. אמרו לו, יוסף, אחים, יוסף הצדיק, אחים שלנו, אביך ציווה לפני מותו לאמור, ציווה, להגיד לך, הרי פגענו בך, נכון? אנא, בבקשה, סנה, פשע אחר חטאם, תמחה להם, אנא סנה. להם פחדו. חז"ל אומרים, חוזרים מהלוויה, עוברים דרך שכם. שכם, שם זה הבור שזרקו אותו, את יוסף. זה הבור הראשון שזרקו אותו. שהרי בהתחלה, אחים, כתוב בהלכה, אדם שרואה מקום שנעשה לו נס,
עשה לו נס, צריך לברך. יש ברכה על זה גם כן. ברוך שעשה לי נס במקום הזה. יוסף עומד פה, הוא מסתכל, זה הבור הזה, כן? פה הייתי כאן, פה זרקו אותי, פה בחייה, התחננתי אליהם. ברוך שעולם, תודה לך על הכל. ברוך שעשה לי נס. הם מסתכלים, מה חושבים? הוא נזכר בעבר שלו, אה? נבוא למצרים ויתפל עלינו, יתפל. אגב, רואים מכאן סתם מילה קטנה. אתה עושה מצווה, לא על חשבון שמישהו יקבל נזק בזה. אם השני יכול להרגיש לא טוב מה שאתה עושה, אל תעשה את זה. יוסף היה, מסתכל, זה הבור הזה, זה הבור הזה, פה הייתי בפנים. מה זה אנסנה? מה, סתם בקשה קטנה? איפה הביא לך ציווה לפני מותו? כמו המפרשים, דבר פלא גדול. אנחנו אמרנו תמיד, שהשם בורא עולם יש לו מרכבה, יש לו מרכבה בשמיים, מרכבה. בורא עולם יש לו מרכבה, הגיונה. אלוהי מרכבה עלינו. המרכבה של בורא עולם מורכבת מכמה דברים, המרכבה שלו. מהאבות ודוד המלך, חלק אחד, עוד דבר כדוב. יש אדם במרכבה, אדם זה, אדם, זה יעקב במרכבה, אדם. יש דמות אריה, מלך החיות, מרכבה שלו, דמות אריה, מלך החיות. יש נשר, נקרא מלך העופות, ושור, זה מלך הבהמות. נציגים של כל החיות בעולם. אדם, בשמיים, אדם. יש דמות אדם, דמות אריה, מלך החיות, נשר ודמות שור. יוסף נקרא שור, שנאמר, בכור שורו, הדר לו. יוסף נקרא שור. פה לא תראה מולו. ככה דיברו איתו השבטים עם היוסף. אתה עכשיו השולט. אנו בידיים שלך עכשיו. אם תפגע בנו, אתה יודע מה אתה מזיק? אתה פוגע שבשמיים דמות של שור תהיה חסרה. לא יש שור בשמיים. מה הרמז? אנא, אנא ראשי תיבות, א', נ', א', א', זה אדם, נשר, אריה. חסר את המילה שור. מה אמרו לו עלה? סנה, מה זה נקרא סנה? שין זה שור. ואדם, נא, נשר ואריה. אתה יודע מה אתה עושה, אמרו לו? כשאתה פוגע כאן, אתה פוגע בשמיים, למעלה אתה פוגע, למעלה בעולם העליונים. לא רק פה פגיעה. אז הוא בכה, מה פתאום, לא יפגע בכם. איפה ציווה אביו לפני מותו כתוב? איך אמר יעקב ליוסף? אל שדי נראה אליי בלוז. אל שדי, א' שין, נראה אליי נון א'. אדם, שור, אל שדי, נראה אליי נשר ואריה. זאת אומרת, יש דבר נורא מעניין. ראינו מה זה חיים. דיברנו עכשיו מה זה כחיים. מה זה חיים? ויחי יעקב. יעקב אבינו חי, חיי נצח. זה חיים אמיתיים. לכן נקרא חיי שרה, ויחי יעקב. לא חיים כפשוטו כאן. יותר מכך ראינו, שאתה לא יפסיד את היום שלו. לא יפסיד את היום שנתנו לו. אל תחכה למחרת. ויבחם ביום ההוא לאמור. אפשר גם במצרים לגדל ילדים. זה האבא זה הכל, להורים זה הכל. מצד שני, מה אפשר להרוויח ולהפסיד? טיפה מהרת, תשאל את האבא מה לעשות. אל תעשה דברים לבד. מה אתה ממהר? זה השתימות. מה על הכל? זה חמאס בצדיק. אדם עושה פעולה קטנה. זה נשאר לנצח נצחים. הזוהר כותב. הזוהר כותב. עם יוסף... לא היה בורח מהעבירה, בורח בינוס, קריעת ים סוף לא הייתה, הים ראה בינוס. הים ראה בינוס, כיוון שיוסף נס. יוסף בא למצרים, שמר עצמו, ולא הלך בעבירות אחרי נשים נוכריות. לא הלך. בגללו, כל עם ישראל במצרים, אף בחור לא פגם עם גויה. זה הרי נחשוב יחד כמה דבר עצום. אף אחד. מה אדם עושה? פעולה קטנה. אדם עושה דבר אחד, זה נשאר נצח נצחים, דורי דורות. פעמים מידות. האדם יש לו מידות. הקנאה, שום קנה. הוא הורס. מידות זה הכל. סיפור על אחד מגדולי ישראל, קוראו לו רבי אברהם יופן. היה אדם גדול היה. היה חתן שאתה מנובר דוקא. היה אדם ענק היה. פעם... חיתן את הבת שלו בארצות הברית, בת שלו. הוא שם, כל הרבנים היה שם. היה שם הרב קוטלר היה שם, הרב קמינצקי, כל גדולי הדור. חתונה, בת של הרב, מי לא מגיע שם?
מחכים לראות מי יעשה את החופה בקידושין? אדם אחד, לא רב גדול, אברך, לא צעיר, אבל לא, בכלל לא רב גדול. מוזמן לעשות חופה. כולם לא הבינו למה. הוא מסבין אותו, יש פה גדולי הדור. גדולי העולם יש פה. מסבין אותו. טוב, עשה חופה, הרגיש שהוא שמח, עשה חופה. כל הרבנים שם, גדולי העולם היו שם. לא מבינים למה. הרב שדק. אחרי שהוא נפטר, סיפרה אשתו. אם למה הרב ככה עשה? למה? אמר, אותו אדם, הוא בא אלינו. הסית הבן שלו. בשנים. וביקש מהרב, תבוא לחופה, תבוא לרב, אתה... אבל אני לא יכול לבוא, אני מבוגר. הרב, תבוא אתה לחופה, לא יהיה לי מצב רוח שם, אני הכל בזכותך. גם מה תבוא, ירבנית? טוב, שכנע אותנו. והיא סיפרה, הלכנו לחופה. אני והרב, הלכנו מקום רחוק. באנו לחופה. אף אחד לא מחכה לנו, לא כלום, שום דבר. עשו חופה, עשו ברכות, הרב עומד בצד, לא הביא לו כלום אפילו, שום כיבוד, כלום, שום ברכה לא הביא לו. איזשהו מקום הרב טיפה הרגיש, רגע, מה, אני באתי בשביל מה? לא לאכול, אבל צריך כבוד לרב. אבל הרגיש את הפעם כבדה, מקפיד עליו. למה לא חיבדת אותי קצת? אני יכול להקפיד, אני נפגע, החליט שבחזון של הבת שלו, של הרב בעצמו, ייתן אותו אדם את הכבוד הגדול יותר, את הכבוד. מה הכבוד? סדר חופה בקידושין. שאני לא ארגיש לתפיך איזה מין קנאה או שנאה. גדולי העולם, רגע, בת שלך, יש פה כל גדולי הדור, בית, מי עשה חופה לבת שלך? אותו דקה, למה? כי אני לא רוצה להרגיש שאולי אני מקפיד עליו. זה גדולי העולם, שהמידות של האדם זה כל האדם. אדם בלי מידות זה לא אדם. אדם, בלי מידות, זה אמרנו, קצובים לו. אתה רוצה לתת כסף לשני, ברכה? איך אתה נותן? לפי המעשים שלך. מי שמסתכל טוב, חומש בראשית. אתה סיימנו אותו, אה? סיימנו. נראה מי, מה יצא? קין והבל, נמשיך הלאה. כל הדורות, מי עמד לנצח נצחים? אדם שוויתר, אדם שעבד על עצמו. יוסף, רדפו אותו? רדפו אותו. הוא יהיה המלך. הוא הכל. מי שהיה חשב שהוא גיבור והוא חכם, שאלה מה הסוף. יעקבינו חי וקיים, מי רצון שנזכה אנחנו נעשה רצונו כרצונו. עובדו בלבב שלם, נזכה בכל הגאולה השלמה. לכן יהיה רצון בנו, מר אמן.